היי חברים וחברות, מה שלומכם? כאן דניאל קומיקס הלא מגולח, ורציתי לספר לכם על תחרות איור שנות טובות. מה זו התחרות הזו? זו תחרות פשוטה ודי מגניבה, שבה אני מבקש מכל אחת ואחד מכם להכין או לצייר כרטיס ברכה לכבוד ראש השנה. זה יכול להיות ציור, זה יכול להיות קומיקס, זה יכול להיות מפלסטלינה, זה יכול להיות ציור דיגיטלי. אתם יכולים להשתמש באיזה חומר שאתם רוצים. כמובן שצריך להיות מושקע, יצירתי ומקורי. אחרי שהכנתם, אתם מצלמים את מה שעשיתם ומעלים תמונה של הכרטיס שלכם בתגובות לפוסט בדף הפייסבוק שלי. כן, התחרות מתקיימת בדף הפייסבוק ולכן תצטרכו לעלות כתגובה לפוסט שקישור אליו אני אשים פה בתיבת המידע, תמונה של מה שעשיתם. עכשיו אני יודע שיכול להיות שאין לכם פייסבוק, לכן אתם יכולים להשתמש בחשבון של אחד ההורים. שווה להשתתף בתחרות הזו, כי יש כאן פרס ממש שווה. קודם כל הולך להיות זוכה אחד או זוכה אחת, ומי שיזכה הולך לקבל פרס שהוא בעצם שלושה פרסים. קודם כל הוא יקבל ממני שתי ערכות שמלמדות איך לצייר קומיקס. הוא יקבל גם קורס קומיקס אונליין, שישפר את יכולות האיור והדמיון, שמורכב מ-10 סדנאות קומיקס, וגם, שזה לדעתי הפרס הכי שווה, פגישה בזום, אחד על אחד, שיעור פרטי עם דניאל קומיקס, שבזום אנחנו הולכים לצייר מה שהזוכה ירצה, או הזוכה כמובן. אז זה בעצם שלושה פרסים, שתי ערכות קומיקס, קורס ללימוד איור קומיקס, וגם פגישה אישית איתי בזום. איזה פרסים שווים, נכון? אז אני שוב פעם מזכיר מה אתם צריכים לעשות, זה די פשוט וקל. לצייר או להכין כרטיס ברכה, לצלם, את התמונה לעלות בתגובות לפוסט בפייסבוק, שקישור אליו אני אשים פה בתיבת המידע, וכמובן לחכות לראות מי יזכה. את התמונות של הכרטיסי ברכה אתם יכולים לעלות בפוסט בפייסבוק, שאני מזכיר, קישור אני אשים פה למטה, עד יום חמישי הקרוב, השני לתשיעי, את שם הזוכה הזוכה, אני אפרסם גם באותו הפוסט, ביום ראשון, החמישי לתשיעי, בעצם יום לפני ערב ראש השנה. כן, ראש השנה מתקיים כבר ביום שני הבא. אז קדימה, קחו חומרי יצירה, אפרונות, צבעי מים, דפים, פלסטלינה, כל מה שלכם על הראש, צלמו, תעלו את התמונה כקישור לפוסט שאני אשים פה למטה בדף הפייסבוק שלי, ואולי תזכו בפרס ממש ממש שווה. אני ממש ממש מתרגש ומחכה לראות את כל היצירות שלכם. ביי!